שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת בו. בפרשת בו אנו לומדים על שלושת המכות האחרונות, כגימטריה בו בית א', מכת הרבה חושך ומכת בכורות. כמו כן בפרשה יש לנו את מצוות הפסח, היציאה ממצרים, ומצוות זכירת יציאת מצרים. אנחנו רואים בסוף הפרשה, יש לנו שתי פרשות שמופיעות בפרשיות התפילין. פרשת קדש לי כל בכור ופרשת והיה קביעך. התורה מצווה לקדש את הבכורים באדם ובבהמה. זאת אומרת, הבכור של האדם למעשה הוא שייך לקדוש ברוך הוא, ועלינו לתת אותו לנציגו בעולם הזה, שזה הכהן. אם אתה רוצה את הבן הבכור שלך בחזרה, עליך לפדות אותו מן הכהן. כמו שכתוב בסוף הפרשה, וכל בכור אדם בבניך תפדה. בפדיון הבן אנו יודעים שהאבא פודה בנו ב5 סלעים כסף, כמו שמצווה התורה. זה לא יאומן, אדם מתחתן, מחכה לבן הבכור שלו, ברוך השם נולד בן בכור בלידה טבעית, ואז אומרת התורה, הבכור הזה לא שייך לך, הוא שייך לכהן. אתה רוצה אותו? תפדה אותו ב5 סלעים כסף. איך פדיון הבן מתבצע? כשהתינוק הזה מלאו לו 30 יום, חודש, יוצא מכלל נפל, מביאים את הכהן הביתה, והכהן שואל מספר שאלות. הוא שואל את האמא, האם ילדת בלידה טבעית? האם את כהנת או לוויה? אתה אבא, כהן או לוי? אם כן, אין פדיון הבן. אחרי שהוא מקבל תשובות שהוא נולד בלידה טבעית והם לא כהנים ולוויים, ואז הוא שואל את האבא, אתה רוצה את הבן שלך או שאני לוקח אותו? אם אתה רוצה אותו, תפדה אותו ב5 סלעים כסף. ואבא אומר כן. ואז הוא נותן לו 5 סלעים כסף, והוא מברך על פדיון הבן, והוא פודה את בנו. ואז הכהן אומר לו, מעכשיו הבן הוא שלך והוא לא שייך לי. זה נראה כמו משחק כזה. מה הרעיון של התורה? מה העניין של פדיון הבן? כאילו מה? משחק? זה ודאי לא. זה מצווה רצינית מאוד. אפילו נדירה, אומרים שזו מצווה חשובה להשתתף בה. אם כן, מה הרעיון של פדיון הבן? לפדות אותו בכסף. כדי להבין את זה נספר סיפור. מספרים שבאירופה, באחד הכפרים, היה בחור עילוי, באמת עילוי. כשהגיע לגיל 10 כבר כל המלמדים בכפר שלו לא יכלו ללמד אותו. לא היה להם מה לחדש לו, הוא היה גאון. היה לו כוח צילומי ממש. אז הוא ביקש מהאמא, האם אני יכול לעבור לישיבה הגדולה בעיר הגדולה. והאמא שלו אמרה לו, בני, בשביל ללמוד תורה, הכל אני אעשה שתעשה. ובאמת הוא הלך לאחת הישיבות החשובות באירופה. הוא למד והתפתח, צפו לו עתיד מזהיר מאוד. באמת גאון עולם. כשהגיע גיל 15-16, לצערנו התוכניות השתבשו. התחילה המלחמה. כן, מלחמת העולם השנייה, השואה. כולם היו צריכים להתפזר, כולם היו צריכים לברוח. גם הוא. והוא וחברים שלו החליטו שאם נברח ביחד זה מסוכן. הכיוון היה רוסיה. כי אמרו שמה כנראה אפשר להסתתר. בואו נעשה את זה במרוץ שליחים. אחד רץ 5 קילומטרים, אחרי כן בא השני וכך הלאה. כך מתקדמים. כך באמת הם התקדמו עד שהגיעו למקום הקריטי. מקום שבו עוברים את הגבול, גונבים את הגבול לרוסיה. שם הרבה נתפסים. הוא ברוך השם צריך לגנוב את הגבול ועבר. הוא חיכה לחבר שלו. מחכה, גם לחכות הרבה זמן זה מסוכן. הוא לא יודע מה קרה לו, אולי תפסו אותו, אולי לא, אין לו מושג. הוא החליט שלחכות יותר מדי זה מסוכן. קבר כל סממן יהודי שהיה לו, וברח לאחד הכפרים ברוסיה. שם המדינה מחולקת לקולחוזים. קולחוז זה כמו נפה או מחוז פה אצלנו. הוא הגיע לאחד המקומות, התחיל לעבוד כחקלאי. בנה לו איזה בקתה בקצה היער, ועבד ככה, יום עם החקלאים המקומיים. לא יודעים שהוא יהודי כמובן, והיו מחלקים מדי פעם תלושי בשר. הוא לא השתמש עם התלושים האלה כיוון שזה טרף, אבל הוא שמר אותם, הוא אומר, מי יודע, אולי יום אחד אני אצטרך להשתמש איתם. וכך הוא עבד, במשך כמה חודשים, אכל ירקות, אכל פירות. יום אחד
לא פחות ולא יותר, ראש הקולחוז מגיע אליו ואומר לו, תשמע, אני עוקב אחריך הרבה זמן. הוא כל כך פחד, מי גילה, מה קורה? ואז הוא אומר לו, אתה נראה לי בחור טוב, מחר אתה מתחתן עם הבת שלי. מאיפה זה נפל עליו? איך הוא יעשה את זה? ואם יגיד לו, כן, התחתן עם גויה, אולי הוא יסתדר מאוד יפה כלכלית, אבל איך התחתן עם גויה? אם יגיד לו, לא יכול להרוג אותו. לא יודע מה להגיד לו. בלילה הוא לא יכל לישון. למחרת הוא הגיע, כרגיל, כאילו לעבודה. בשעה 12 בצהריים הוא מתחיל לשמוע ברקע שהתזמורת מתחילה להתאמן, כביכול לחתונה. הוא אמר, בוא'נה, זה רציני. מה, אני אתחתן עם גויה? לא נראה לי. לקח את הדברים שלו, רץ הבקתה, לקח מה שלקח, והתחיל לרוץ לתוך היער. רץ לתוך היער, אין לו מושג לאן. פתאום הוא הגיע לקרחת יער, ושם בקרחת יער הוא רואה איזה ג'יפ צבאי. הוא אומר לבעל הג'יפ, תעשה טובה, קח אותי איתך. הוא אומר לו, לא, עזוב אותי, לא מתאים לי, אני בכלל לא שייך לקולחוז הזה. הוא אומר לו, עוד יותר טוב, תעביר אותי לקולחוז אחר. אל תסבך אותי, אני לא רוצה. הוא אומר לו, אתה רוצה תלושי בשר? הוא אומר לו, כן, אז תיקח אותי. לקח אותו. ברוך השם, הצליח לצאת מהקולחוז הזה, ברח על נפשו, הגיע לקולחוז אחר. נודע לו ששם יש ריכוז של יהודים, אפילו יש בית כנסת פעיל. הגיע לבית הכנסת, התחיל להתפלל שם. ישב שם ולמד. אנשי בית הכנסת, כל אדם שהגיע, התייחסו אליו כבדהו וחשדהו. לא ידעו מי הוא. אולי הוא מרגל, אולי מי יודע מה. יום אחד הוא יושב אחרי התפילה, והוא שומע שני בחורים שם, לומדים גמרא. והם הסתבכו באיזה קושיה שם. והוא את הגמרא הזאת ידע בעל פה עם ראשונים ואחרונים. כשהוא שמע אותם ככה מגמגמים ולא מבינים, מיד פרס להם את משנתו, הסביר להם ראשונים ואחרונים. הם ראו איזה תלמיד חכם יש ביניהם, אמרו לכולם, בוא'נה, יש פה גאון עולם, איזה תלמיד חכם, ידע בעל פה את כל הגמרות. מיד הם כיבדו אותו ומילאו אותו את הרב של בית הכנסת. הוא היה צעיר, חיתנו אותו עם בת המקום, יהודייה. אחרי המלחמה לימים, הוא הגיע לארצות הברית ונהיה שם ראש ישיבה. אבל תמיד שאלו אותו שאלה, איך אתה בתור בחור צעיר, בא אליך ראש הקולחוז, אומר לך תתחתן עם הבת שלי, אתה תהיה מסודר כלכלית, איך לא התפתית על הדבר הזה? איך הסכמת לברוח אל הבלתי נודע, אתה לא יודע אם מחר יהיה לך מה לאכול, אם אתה תחיה, איך הסכמת לזה? ואז הוא אמר להם דבר אחד, באותו לילה, אחרי שהציעו לי להתחתן עם הבת של הקולחוז, ראש הקולחוז, לא עצמתי עין, אבל אני רואה את אמא שלי באה אליי, ואני רואה את הידיים המנופחות שהיה לה, האצבעות המנופחות, הייתי אומר לה תמיד, בתור ילד, אמא, את עובדת מאוד קשה, תראי איך הידיים שלך מנופחות, תפסיקי, כי הייתה מנקה בתים של אנשים עמידים, בשביל להביא קצת כסף הביתה. והיא תמיד הייתה אומרת לי, בני, בשביל לימוד תורה שלך אני מוכנה למסור את הכל. ואני שומע את הקול שלה מהדהד. בשביל לימוד תורה אני מוכנה למסור את הכל. ואני אתחתן עם גויה? ואני אאכזב את אמא שלי? היו לא תהיה. זה נתן לי כוח להמשיך ולעשות מה שאני צריך לעשות. מה זה פדיון הבן? בא אבא ואומר לכהן, נכון אתם הכהנים אמונים על החינוך היהודי, להמשיך את מסורת ישראל סבא. אני כעת מצהיר כוונות, אני פודה את הבן שלי בכסף, ואני אהיה מוכן לשלם כל כסף שבעולם, בשביל לחנך את הבן שלי, שימשיך מסורת ישראל סבא. זה הרעיון של פדיון הבן. אני פודה אותו כי אני רוצה אני לגדל אותו, ולחנך אותו, שיגדל כיהודי כשר שיודע להמשיך את המסורת. אני מקווה שבעזרת השם נזכה כולנו להמשיך את המסורת, בין אם זכינו לפדיון הבן, בין אם לא זכינו. העיקר להמשיך את מסורת ישראל סבא. שבת שלום ומבורך.